בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, סקסס על הבוקר. אולי עם המיקרופון החדש, אריה תוקר, אולי עם המיקרופון החדש אנחנו לא חייבים שזה יהיה כזה זומי. אתה תמיד אומר תוקר, אבל זה כאילו תוקר, רושמים תוקר באנגלית. לא משנה, בשבילי אתה תמיד תהיה תוקר. אני אריה תוקר האגני. היום מועדון לקוחות, מי צריך מועדון לקוחות? לא ילטי קלאפס. לגמרי, בארץ, אתה יודע, בארץ קוראים זה מועדון לקוחות, זה ישר כאילו זה הנחות. מה שאנשים בעיקר מכירים בארץ זה את הנקודות. לגמרי. זה כאילו, אנחנו מכירים את זה מהרשתות הקמעונאיות. בארץ ממש ביזו את זה. מיכאל איתנו בשידור. מיכאל, נשמח את הפידבק שלך בלייב, איך המיקרופון החדש שקנינו. קנינו מיקרופון חדש מקצועי לשידורי לייב, ולא נוכל להראות לכם את זה, כי זה פשוט משודר לייב, אבל נשמח לשמוע, תשאירו לנו פידבק למטה, איך שומעים. זה נראה כאילו אנחנו באיכות יותר טובה מבדרך כלל, לא יודע. נכון, כי אנחנו לא בשחור לבן, אריה, אתה רגיל... מה, נראה, אני רגיל לראות אותנו כאילו באיכות באסה. נכון. טוב. אחי, זה LGG. בקיצור, תגיד לי, נראה לי שהרבה מאוד אנשים לא מבינים את ה... משמעות. את המטרה. את המטרה, למה אנחנו רואים בכלל מועדון לקוחות? לגמרי. למה זה טוב? אז מועדון לקוחות נועד להגדיל את הריטנשן, את המחזוריות, את הקשר, את המחזור שלקוח בעצם יחזור. למעשה אם אני בודק אורך חיי לקוח, מה אני בעצם רוצה לבדוק? אחד, אני רוצה לראות כמה עסקאות הוא עושה אצלי בשנה, אני רוצה לראות מה הממוצע שלו לעסקה, ואני רוצה לראות את משך החיים שלו. עכשיו, מה זה אומר הממוצע שלו לעסקה? איך זה קשור בעצם לזה שמישהו לקוח שלי? כשלקוח בונה נאמנות במותג מסוים, הדבר הטבעי ביותר הוא שהוא ירכוש יותר באותו גוף. אז כמובן שמה שאנחנו... אם אנחנו בעצם נגיד את כל מה שאמרת בצורה מאוד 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 סקסית, זה שאנחנו רוצים בעצם למקסם את ההכנסות מהקהל הקיים שלנו. לגמרי. ומה שהרבה מאוד אנשים לא מבינים זה שפה הכסף, פה הרווח. הרבה מאוד אנשים הולכים, זורקים כסף על שיווק, רוצים, אומרים תמיד תן לי דם חדש, מה שנקרא נרקומנים של שיווק. נכון. תמיד מחפשים אחרי הלקוחות החדשים. אבל לא מגדילים באמת את הקיימים. לגמרי, מוצאים כסף על שיווק על קהל חדש, מוצאים הרבה מאוד כסף ולא מבינים שהשיווק הכי זול זה לקהל הקיים, אנשים שכבר מכירים אותנו, את הידע שלנו, את המקצועיות שלנו. לגמרי. כבר מחוברים למותג שלנו. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת לתקשר איתם בצורה נכונה ולדעת להביא אותם פנימה. אתה יודע שאחד הדברים שאני תמיד מלמד, יש לי בדיוק עכשיו תהליך שאני בונה עם רשת מאוד מאוד גדולה בענף הרכב, ואחד הדברים שאמרתי להם, אתם צריכים להקצות סכום קבוע בשביל לפנק את הלקוח בכלל, לא רק לחשוב מה אתה יכול לקבל ממנו. נגיד כאילו שאני אבל לצורך העניין, בכל קנייה של רכב, שימו 200 שקל בצד, וזה ישמש לבנק של המועדון. לגמרי. מה זה בעצם אומר הבנק של המועדון? אנחנו רוצים לדעת כמה כסף באמת נוכל להקצות על מנת לתת הטבות, על מנת לעשות פעילויות, לעשות אירועים. ובואו נדבר קצת על סוגים שונים של מועדוני לקוחות, כי יש בעצם הרבה מאוד סוגים שונים של מועדוני לקוחות. לגמרי. אז בואו נראה בעצם איזה סוגים יש לנו. טוב, אז הסוג הראשון, והוא נקרא לזה הבנאלי ביותר, הפופולרי ביותר, מה שרוב האנשים מכירים. דרך אגב, הרבה מאוד אנשים משתמשים בזה כדיפולט, וזה לא תמיד צריך להיות הדיפולט. כל עסק צריך, מה שנקרא, לבחור לעצמו את מועדון הלקוחות שלו, וזה נקודות. זה אומר שאם עכשיו עשיתי קנייה לצורך העניין ב-2,000 שקלים, אני צובר 5%, 10% מערך הקנייה, ושאני יכול להשתמש בכסף הזה, שזה צבור לי בעצם כמו כסף לפעמים הבאות. עכשיו בואו נדבר באמת מה ההבדל בין נקודות לבין כסף. כשאני מדבר בנקודות, אני תמיד יכול להמיר את הנקודות ולהגיד בסוף העונה הנקודות שלך שוות פי 2. אני יכול להגיד... זה טריקים שיווקיים. על מוצרים כאלה וכאלה הנקודות שוות יותר. כשלהבדיל מכסף, כסף אתה לא יכול לשנות הערך שלו. אתה אומר, תקנה 50 שקלים, תשמור 5 שקלים לפעם הבאה. נכון. ואז אתה בעצם נקלע לבעיה מסוימת. לכן, אני תמיד ממליץ לעשות, לקרוא לזה אפילו כסף סקסס. גם הרבה מאוד רשתות, דרך אגב, מה שהם עושות, הם נגיד צברת 500 נקודות ואתה רוצה לקנות מוצר ב-600 שקלים, אתה לא יכול. נכון, יש מינימום מימוש. לא, אתה חייב בעצם שיהיה לך את מספיק נקודות כדי לקחת את המוצר בעלות שלו. לגמרי. אתה לא יכול לקחת 500 שקל הנחה ועוד 100 שקל מה שנקרא להוסיף. זה לצורך העניין מועדון שהוא דומה למה שעשינו בדניאלה לאבי, שבו יש מינימום למימוש. אם אין לך לצורך העניין 200 שקלים, אתה לא יכול להגיד, קחי את ה-40 שקלים שיש לי, תורידי לי את זה מהקנייה הבאה. נכון. ואז זה יכול לשמש רק לקנייה של מינימום פריט אחד. זאת אומרת, אתה יכול להשתמש בזה לפריט, אתה רוצה, תוסיף עליו כסף. אז אלעד, איפה באמת מתאים, נגיד, מועדון לקוחות של נקודות?
קודם כל, אני חושב שכל אחד שרוצה בעצם לצבור לקוחות, זאת אומרת, זה מאוד מתאים בכימונאות. זה מתאים בכימונאות כי זה מתאים למקומות שקונים בהם כמה פעמים. לגמרי, בתחיפות גבוהה. בתחיפות יחסית גבוהה. כי למה אני רוצה לצבור כמה שיותר נקודות וכדי שאני אוכל לקבל, לממש אותם בעצם ולקחת פריטים וכו'. יש לנו גם מועדון שבוא נבדיל בנקודות שנותן נקודות וכסף לבין מועדון הנחות. אם אתה זוכר פעם, כשהתחילו המועדונים, היה לנו מועדון שאמר מחיר רגיל ומחיר לחבר מועדון. אתה זוכר? נכון. היו מדבקות כפולות כאלה. נכון. שאמרו זה המחיר רגיל וזה מחיר לחבר מועדון. זה שווה להיות במועדון שלנו. נכון. אז יש מועדון הנחות, לא רק זה, לפעמים גם היינו מחלקים אותו לשניים והיינו אומרים אוקיי, אם לצורך העניין חברת מועדון רגילה מקבלת 5%, חברת מועדון VIP מקבלת 7% הנחה. Mm-hmm. אז זה מה שנקרא מועדון של הנחות, זה מועדון שמקנה לך עוד הנחות. אחד הדברים שהשתמשנו במועדוני לקוחות זה נגיד במוסכים, מה שנקרא למגר את תופעת ההנחות. עכשיו מישהו במוסך כל הזמן מבקש הנחה, אני בא ואני אומר לו תשמע, בכדי לקבל הנחה אתה יכול, אתה אבל חייב להיות חבר במועדון שלנו. במועדון שלנו עולה אקסטרה. המועדון עולה 200 שקלים לשנה, עוד מעט נדבר גם על הצטרפות כן בתשלום או לא בתשלום. אבל ברגע שאתה בא ואתה עושה את זה, אתה איפשהו ממגר את כל התופעה של ההנחות, ולא כל אחד יכול לבקש איזה הנחה שהוא רוצה, אלא מדובר בהנחה אחת, הנחה קבועה, ויש לך 5% על כל הטיפולים, ובטסט 50% הנחה. אז בעצם פה אין לו לא איזושהי צבירה ולא שום דבר אחר, אלא בעצם בעצם ההצטרפות שלו למועדון הלקוחות שלנו, הוא זוכה להנחה קבועה אצלנו בחנות. נכון, כמובן, אתה יודע, אתה יכול לשלב בין הדברים ביחד. יכול להיות מועדון שהוא גם מקנה הנחה וגם צבירה. אנחנו פה נותנים לכם בעצם ספקטרום מאוד מאוד רחב. זה בעצם מועדון שיש בו הנחות רק לחברי מועדון. והנחות מסוימות, זאת אומרת יש מבצעים מסוימים רק לחברי מועדון. זה דרך אגב, אם אנחנו מדברים על הנחות אז יש באמת מבצעים ובואו נבין מה ההבדל. יכול להיות לנו הנחות לחברי מועדון, שזה בעצם הנחה, זה אומר תקף לכולם, יש לך הנחה על כל החנות של 5%. שזה דרך אגב אחד המועדונים הגרועים ביותר, כי זה... עכשיו שכחתי לעשות שיתוף. עכשיו אני מבין, אריה, למה אני בודד? אני רק אסביר, מה זה אומר? יש לנו מועדונים שנותנים הנחות, וזה הנחות על הכל, בעצם שוחקים תכלס את הרווחיות, אין טעם בלעשות דבר כזה. לעומת זאת, יש מבצעים לחברי מועדון, שזה משהו אחר לחלוטין. זה אומר שלצורך העניין, אני כל חודש יכול לעשות מבצע מתחלף, ולהגיד שכל מחלקת הירקות החודש יש לה הטבה מסוימת, או לצורך העניין אני יכול להגיד שכל המחלקה, כל הקפואים שלנו, או אני יכול להגיד כל פריט שני לחברי מועדון הוא ב-50% הנחה, קצת כמו המועדון של המשביר. אני בעצם נותן מבצעים ספציפיים לחברי מועדון, או פריטים שאני מחלק חוברת ואומר, הדברים האלה הם לחברי מועדון, קצת כמו שיש לנו בלייפסטייל. אני יכול לתת לך דוגמה מ-AMPM, שיש להם מבצעים שם, אבל לחברי מועדון יש 5% נוספים על המבצעים. על המבצעים. על המבצעים. מה שנקרא כפל מבצעים, כפל הנחות. משהו כזה, כן. זאת אומרת, הוא בא ואומר לך, תשמע, שווה לך להיות חבר מועדון שלי, כי אני, יש מבצע, אתה מקבל מבצע על המבצע. לגמרי. מבצע על המבצע. מעבר לזה, יש לנו מועדונים שמקנים מתנות. וזה משהו שאני מאוד מאוד אוהב. למה? כי בסופו של דבר, אנשים כאילו, אם קיבלת 50 שקל הנחה, בסדר? אתה לא תרגיש אותו דבר אם קיבלת איזושהי מתנה, משהו שהוא בעל ערך. לגמרי. כי פה זה בעצם צבירה של איזשהו ערך אמיתי שאתה מקבל במתנות. מה שעושים בסופו של דבר, גם פה יש צבירה מסוימת של נקודות, אבל אתה יכול לממש את הנקודות לא בלקחת מוצרים מהחנות. אלא מתנות שאתה מקבל. אלא מתנות שוות שאתה יכול לבחור, ואתה יכול גם לצבור. נגיד, יהיה מתנות קטנות, בוא ניתן דוגמה כדי שאנשים יבינו. קניתי ב-1,000 שקל בחנות, קיבלתי 10% צבור בנקודות. זה אומר שיש לי 100 נקודות. עכשיו, אם אני רוצה לקחת לעצמי ארוחת בוקר זוגית, אז זה יהיה 150 נקודות, בסדר? כן. הכל תלוי במחירון, מחירון נקודות. אתה יודע איפה זה היה נפוץ לפני הרבה שנים בתחנות דלק? תצבור תדלוקים, ואז איזה מתנות אתה יכול לקבל על כל כמות ליטרים. היית בעצם צובר ליטרים? אתה יודע איפה זה דומה? היה את זה של הכרטיסי אשראי. שמה? היית יכול לקחת מתנות בנקודות, היית צובר נקודות. נכון. משם אותו דבר. ואז זה מעודד אותך להשתמש הרבה יותר, כדי שבסוף תקנה. מתנות זה גם בימי הולדת. נכון? לגמרי. לצורך העניין, ביום ההולדת בואי תקבלי פריט מתנה, בואי תקבלי מחזיק מפתחות מתנה, בואי תקבלי אחוזי הנחה ספציפיים.
ביום ההולדת, ובעצם גם ימי הולדת מאפשרים לנו... בחודש. בחודש יום ההולדת. את יכולה לממש את זה? כן, רק צריך לשים לב, אני יכול לספר לך על רשת מסוימת, בלי להזכיר שמות, שהם עשו מבצע שנשמע על פניו מאוד יפה. זה רשת שעוסקת בתכשיטים, והמבצע הולך ככה. תקבלי הנחה כמניין שנותייך ביום ההולדת שלך. ואם היא בת 80? מוגבל עד גיל 50. מוגבל עד גיל 50. כן, אבל תחשוב, אם אני בת 40, אני מקבל 40% הנחה. עד פה נשמע פגז, רק מה הם לא חשבו? שתכשיט זה לא קנייה אימפולסיבית. תכשיט זה משהו שאתה יכול לדחות, זה לא אוכל שאתה אומר אין לי במקרר. אתמול אשתי כאן את התכשיט. באמת? מה היא חגגה? טבעת יהלומים. 30. יפה. עכשיו, קח בחשבון שנגיד אשתך הייתה רואה את אותו טבעת לפני 3 חודשים, והטבעת עולה 6,000 שקלים, יש לה אפשרות לחסוך עליה 30% הנחה בעוד חודשיים. מטורף. אז היא תחכה, נכון? זה 1,800 שקל. ומה קרה בעצם? אותה רשת היו מפסידים המון המון לקוחות. אנשים היו מחכים ליום הולדת. לא רק זה, המוכרת הייתה אומרת, תשמעי, בואי תחכי. שנייה, פה התנתק לנו האינטרנט. באמת? כן, לא יודע למה. שים לב. אתה אומר. נכון. יש בעיה באינטרנט. חזרנו? עוד לא. הנה, חזרנו. חזרנו? חוזרים. טוב. בקיצור, אותה רשת הייתה מאבדת את הלקוחות. למה? כי בעצם הם היו מחכים. לא רק זה, אפילו המוכרים הם משתפים עם זה פעולה. כן. והיו אומרים, תשמע, עזוב אותך, חכה ליום הולדת שלך. זה עוד חודשיים. ברגע שמישהו היה אומר יקר, חכה ליום הולדת, ולא רק זה, זה מקור לגנבות. למה גנבות? כי היא אומרת, שמע, בואי נראה, יש לי חברה שיש לי יום הולדת, נרשום את זה על שמה. זהו, זה מה שרציתי להגיד לך, שיש הרבה טריקים, וזה תשימו לב, של אנשי מכירות, שהם בעצם מוכרים הנחה, והם לא באמת אנשי מכירות אמיתיים. כן. אומרים, את יודעת מה? את רוצה שאני אעזור לך בכסף? בואי נעשה לחבר מועדון, ירשמי שהיום הולדת שלך היא החודש, ואז אני אוכל לתת לך 25% הנחה. ועושים את זה המון. זה טריק ידוע בחנויות של אנשי מכירות. לגמרי. אני יכול להגיד לך יותר מזה, יש מצב של גנבות של עובדים. כן. אני מקווה שאנחנו לא מעודדים אתכם פה לגנוב. בוא אני רוצה להגיד את זה, נראה לי שאני יודע. נו. אני יכול לעשות לעצמי מועדון, בסדר? אני מוכר בחנות, לא משנה. יפה מאוד. עשיתי לעצמי מועדון. עכשיו, כל אחת שלא, אני אומר, את רוצה להצטרף למועדון שלנו? היא אומרת, לא, אני לא רוצה, נו, כדאי לך. לא, אני ממש לא רוצה. זאת אומרת, אין בעיה, אני מעביר את המועדון שלי. בסדר? אני מעביר את המועדון שלי ואז אני צובר נקודות, ואז הגעתי לכמות אדירה של נקודות שאני יכול בעצם לממש ולקחת דברים בחינם. ידעתי או לא? לגמרי. הייתי בעולם הזה. אז מה קורה? מכיר את הטריק. בן אדם גונב נקודות, ולמעשה איך עולים על זה, אתה מוציא דוח מימוש נקודות או דוח צבירת נקודות, ואתה רואה שיש איזה בחור בשם אריה, שפתאום... יש לו 70,000 נקודות. או שצובר 4 עסקאות כל יום. איך הגיוני, הבן אדם עושה 4 עסקאות ביום? זה לקוח ב-IT. אז תשמע, היום האמת שבמערכות מחשוב מתקדמות, יש דרך ממש לאכוף ולבקר את הדבר הזה, ולראות שלמעשה זה לא קורה. לראות שאין מצב, וזה עושה לך התראה, אם נגיד לקוח, אתה עושה כללים, זאת אומרת, אם לקוח צובר יותר משתי קניות בחודש, תתריע לי. תתריע לי? כן, ואז אתה מקבל התראה, אתה יכול לקבל ממש התראה על הנייד. וואו, כן. רק כדי טעם. ממש. מדהים. זה התראה על מים? זה התראה על מים. טוב, המועדון הבא, הסוג מועדון הבא יותר נכון, זה סוג מועדון של שיתופי פעולה. בואו נסביר מה זה בעצם שיתופי פעולה. אני לצורך העניין בעל עסק, אני רוצה שהלקוחות שלי ייהנו מהנחות, הטבות, מבצעים, דברים שהם נקרא לזה בלעדיים, גם במקומות אחרים. בואו ניקח לצורך העניין את סקסס, בסדר? ולסקסס יש הרבה לקוחות. נכון. עברו עד היום 35,000 בעלי עסקים בסקסס. תחשוב שיש לנו מועדון לקוחות של 35,000 בעלי עסקים. אני יכול עכשיו לבוא, סתם אני אתן דוגמה, לאופיס דיפו ולהגיד, תשמע, אני כוח, יש לי 35,000 איש מאחוריי, בוא תיתן לנו איזושהי כתבה בלעדית, מבצע בלעדית, לגמרי. מתנה בלעדית. ובעצם ממש... אנחנו מחליפים שיתופי פעולה, מחליפים נקודות, מחליפים מטבות, ובעצם כולם נהנו. אני רוצה להגיד לך משהו, שרוב המועדונים שעושים את זה, הם מבוססים על זה, הם נכשלים. לא רוצה להגיד חברות ספציפיות, אבל... לא, אבל בוא ניתן דוגמה, נגיד חבר. זה מועדון לקוחות. כן, זה סוג של, אבל זה סוג מועדון לקוחות שהוא באמת
הוא אחד הגדולים ואחד החזקים. הוא שחבר זה חזק בארץ. והוא נותן לך באמת הטבות מאוד מאוד ספציפיות, מאוד חזקות, ולכן הוא עובד. על דירות, על ערך על הכל. אבל דרך אגב שתדע שהוא גובה כסף על השתתפות בדברים האלה. עכשיו, אני יכול להגיד לך שיש גופים קטנים, נגיד אם אני חנות משקפיים, בסדר? ואני עושה שיתוף פעולה עם הקוסמטיקאית ליד. זה נחמד. תקשיב, זה נחמד. להגיד לך שעל בסיס זה יקום ויפול המועדון, או יגרום לאנשים באמת לצרוך אצלו יותר, התשובה היא לא. חייב להיות משהו שהוא הרבה יותר, השיתופי פעולה פה יכולים להיות הסוכר על הסופגניה, אבל לא במקום. זאת אומרת, זה צריך להיות האקסטרה. אז שיתופי פעולה חשוב, אני בכלל הייתי מוסיף לכל מועדון עוד איזה שהם שיתופי פעולה. יש לך את המועדונים שהם בעצם מאותה קבוצה. זה אומר שאם אני עכשיו קבוצת סקסס ויש תחתיי 3-4 מותגים שמותגים חזקים, אז אני מוציא בעצם מועדון אחד. כמו שפוקס עשו. נגיד, של כל נקרא לזה המותגים שלי, ואתה בעצם משתמש במועדון אחד בכל מותג. לגמרי. לכל מותג. מעבר לזה יש לנו את המועדונים של קהילה. יש לנו מה שנקרא buy one give one, כמו Tom Shoes. זה גם דוגמה מדהימה, זה Owns Place. מה שאונס פלייס, אונס פלייס בעצם אומרים, תקשיב, ככל שאתה בא ומתאמן אצלנו יותר, על כל הגעה שלך לאימון, אונס פלייס תורמת, אם אני טועה איזה שקל, לאיזשהם עמותות. אז כאילו, כל פעם שאתה בא ואתה מתאמן, אתה בעצם תורם גם לקהילה. מדהים. אתה גם תורם לעצמך וגם תורם לקהילה. לגמרי, אנחנו גם עשינו שיתוף פעולה עם חנות אופטיקה. נכון. ובעצם תרומה לקהילה, אתה רוצה לספר? כן, מה שבעצם עשיתי זה גם סוג של בידול שמצאתי לאותה חנות אופטיקה. למה? כי אתה יודע, חנויות אופטיקה, מה הבידול שיכול להיות? יכול להיות שאתה יכול להביא איזשהו מותג שאין לאחרים או משהו בסגנון, אבל בעצם אופטימטריסטים זה משהו שהוא קר כזה, אין פה יותר מדי, אין יותר מדי בידולים שאתה יכול למצוא. אז אמרתי, טוב, איזה בידול אני מוצא? אני מוצא תרומה לקהילה. בעצם מה שעשינו זה אמץ בן אדם משחק. אתה בא, עשינו הצגה מזה, כן? אתה בא, קונה עכשיו... זה הגיע, חברים, זה הגיע לערוץ 10, שתבינו. בני, דרך אגב, סידרתי קצת המיקרופון, תגיד לי אם אתה שומע יותר טוב. באת, קנית עכשיו משקפיים, משקפי ראייה, נכון? אני מגיע, סיימנו, התאמתי לך, בחרת... 1,600 שקל. יפה, 1,600 דולר. באנו עכשיו, עשינו קיר שלם, שבקיר הזה אני בא ולוקח אותך, אני אומר לך, תודה רבה שאתה קונה אצלי משקפיים, אני מעריך את זה מאוד, עכשיו אני רוצה שתתרום גם לאנשים שאין להם, ועצם זה שאתה קונה אצלי משקפיים, אתה נותן למישהו שאין לו. בוא איתי בבקשה לקיר, תבחר למישהו משקפיים. עצם העניין הזה של הבחירה, כאילו הבן אדם בוחר, אותו בעל עסק שם את זה בתוך הקופסה, אורז את זה יפה, והיה גם דף שעשינו של הקדשה אישית. וואו. אני, היי, שלום חבר, קוראים לי, כל אחד היה ממלא את השם שלו, אני מקווה שתהנה מהמשקפיים האלה באהבה רבה, לפחות כמו שאני נהנה משלי, בלה בלה גדול. בלה. מדהים. עשינו שיתוף פעולה עם משרד הרווחה בעיריית תל אביב. מדהים. אז רק שנייה, בני פה אומר לנו שצריך לשפר את איכות המיקרופון, בני אני יוציא ויכניס, בוא נראה, חברים, בוא נראה. שידור לייב. אנחנו מתאמים את זה. אוקיי. הכנסנו, הוצאנו, בוא נקווה שזה סידר את זה. ואני יכול להגיד לכם שלמעשה, Tom Shoes הוא אחד הגופים המפורסמים בעולם שעשה את זה. Tom Shoes זה אומר buy one, give one. וזה אומר, בוא תקנה זוג נעליים אחד, אנחנו ניתן זוג נעליים למישהו שאין לו נעליים באפריקה. דרך אגב, שתדע שהוא התחיל את זה עם נעליים, היום זה גם עם משקפיים דרך אגב. ובעצם הרעיון הוא מאוד מאוד יפה, כי אתה קונה זוג נעליים שהוא קצת יותר יקר מהסטנדרט, אבל כשאתה רואה מה הרשת הזאת עושה, בא לך לתמוך בהם. לגמרי. וזה הפעילות, אבל דרך אגב, פעילות זה גם יכול להיות פעילות לקהילה, והקהילה יכולה להיות קהילה שלך. זאת אומרת, אנחנו יכולים לעשות פעילויות, לחגוג למועדון שלנו, לחגוג למועדון VIP, לעשות מסיבה, כמו קוקה קולה כזה בפארק, לעשות מסיבות, והרעיון הוא בסופו של דבר שאנחנו נותנים ערך מוסף לקהילה. אנחנו בעצם מחזקים גם את הקשר עם המוסף. אורנג' עשו את זה, בוא תצבע בית, אתה זוכר, תתנדב ותקבל כרטיס למופע של ריאנה, היה משהו כזה. לא שמעתי. כן, היה בוא תתנדב, אתה צריך לתרום X שעות לקהילה. כן. ואם אתה תורם X שעות לקהילה ומקבל אישור, אתה מקבל 50% הנחה או מתנה את הכרטיס להופעה של ריאנה. והם הביאו את ריאנה לארץ, וזה רק לחברי אורנג'. מדהים. ובעצם זה היה גם תרומה לקהילה, גם אתה מרגיש שאתה עושה, גם אתה מקבל הטבה. אדיר.
צריך לזכור שבסוף הרעיון הוא לייצר נאמנות מותג. מה זה נאמנות מותג? החוויה שלי בעצם עם המותג הוא מה שיגרום לי לחזור ולצרוך אותו. זאת אומרת, אם עכשיו היה לי חוויית מותג מדהימה בקדילק, וקדילק מחבקים אותי, ואני יכול להגיד לך, אני כלקוח קדילק, נתנו לי להרגיש קדילק עוד לפני שקיבלתי בכלל את האוטו. מה זה אומר? היה חילופי, לפני זה, בדצמבר, ינואר, היה משהו כמו חילופי שפים מהעולם. הביאו שפים שהחליפו לשבוע את השף בארץ במסעדה. אתה זוכר על הדבר כזה? כן, כן, עשו את זה במסעדות בתל אביב. נכון, ואני קניתי את הקדילק וקיבלתי מיד הזמנה לאחד, היה מאוד קשה לקבל מקומות בדבר הזה. פתאום הגיע אליי שליח עם הזמנה, אמר לי, תשמע, אנחנו מזמינים אותך לארוחה זוגית במסעדת יוקרה, ככה וככה. אחי, הגעתי לשולחן, שולחן ממש בסנטר של המסעדה, ארוחת שף, כל הסכום, הכל היה עם חבקים של קדילק, משהו היה מאוד מאוד יוקרתי, ואתה יושב, וכולם יושבים איתך, הם קנו קדילק, ואתה מרגיש כאילו... וואו, אתה מרגיש וואו. אני בעל קדילק. בדיוק. אני בעלים של קדילק. וזה לתת לך בעצם תחושה שאתה חלק מקהילה מסוים. דרך אגב, קהילה, יש לך מה שנקרא תרומה לקהילה, ויש לך קהילה. לבנות קהילה. בדיוק. עכשיו, מה זה לדוגמה קהילה? זה סוג של מועדון. אני אתן לך דוגמה. כל הלקוחות שלנו, מה שעשינו בפנצ'ריה, שזה דווקא אני נותן דוגמאות מהפחות סקסי. אתה נותן את הסקסי, את הקדילק, את זה, אבל כל מי שהוא לקוח שלנו, לצורך העניין פעם בחודש, אנחנו עושים ערב חברים, ערב בירות, שאנחנו מביאים בירות, פיצוחים, עניינים, ושמים על מקרן איזשהו משחק כדורגל או כדורסל או משהו ש... איך לא הזמינו אותי עד היום? איזה כיף. כי אני לא שותה בירה? איזה כיף. בגלל זה? לגמרי. אתה בונה סביב המותג שלך קהילה, אתה מרגיש בבית. קהילת הרכב. כן, לא קהילת הרכב. יש בחורות בביקיני ששוטפות האוטו בחוץ, זה נראה מאוד חלק מהווי. תחרות החולצה הרטובה. יגידו שאנחנו סקסיסטים, זה לא נכון בכלל, אנחנו מאוד סקסיסטים. אנחנו נשמח לשמוע אם המיקרופון יסתדר לכם בלייב. אנחנו סתם חנונים, אני ואלעד, אנחנו מנסים... אחי, חמישה ילדים. מה שחשוב אבל באמת להבין שכל בן אדם שצופה בתוכנית הוא בסופו של דבר חייב לחשוב אסטרטגיה. נכון. כי אנחנו צריכים למקסם את ההכנסות מהקהל הקיים שלנו, ואנחנו צריכים לתקשר במהלך בין הקניות של הלקוחות, אנחנו חייבים לתקשר איתם ולתת להם ערך, ואנחנו חייבים להבין האם אנחנו שולחים להם אס-אמסים, אם כן, אז כל כמה זמן, האם אנחנו מתקשרים, האם אנחנו שולחים מכתב בדואר, האם זה פאקס, האם זה ביקור אישי, מה אנחנו עושים במהלך התקופה או בין התקופה. אז אולי נדבר על זה, על מה בעצם עושים כדי לשמר את הלקוח איתך בקשר. כי אם אני עשיתי לו מועדון או עשיתי לו את זה בחינם או גביתי ממנו 50 שקלים, הכל טוב ויפה, זה עדיין לא אומר שהוא יחזור אליי, אני צריך להמשיך לתקשר איתו. נכון. זה הדבר החשוב ביותר, התקשורת עם הלקוח וסוג התקשורת. היום לאנשים נמאס כבר לקבל את העוד מבצע ועוד הטבה ועוד לא יודע מה. כי כמה אתה כבר עכשיו, בא לך להקיק כאילו, אתה חבר מועדון ב-ML אמרת לי, נכון? גם. ML-Man? לא משנה. אז כל פעם אתה מקבל לקוחות יקרים, 20% הנחה, בלה בלה בלה, סוף עונה, די. נכון. זה חלק מאוד מאוד חשוב שהרבה אנשים מפספסים. בעצם זה שיש לך מועדון, זה לא אומר שיש לך מועדון. אז לא... בוא נדבר בעצם על סוגי פעילויות שונות שעושים במהלך השנה. ואני ככה תוך כדי שדיברת, עלו לי כמה רעיונות. מה אם לחגוג יום הולדת לך? יום נישואים לי. יום נישואים. מה אם לחגוג? יום הולדת לאישה. מה אם יום הולדת לעסקה? שמעת פעם שעושה את זה? כן. הנה, עבר שנה מאז שקנית את הרכב. כן. מזל טוב. היום, מזל טוב. היום פוצי חוגג את זה. אני אגיד לך מה, יש סוג של כמו פולו-אפ כזה, בסדר? אנחנו עוד מעט הולכים לעשות דרך אגב וובינר בנושא אומנות הפולו-אפ. יש פולו-אפ אחרי שנה שהלקוח קנה, בוא נגיד שהחוזה שלנו הוא לשנה, בסדר? כן. אחרי שנה אני מתקשר אליך ואני אומר לך מזל טוב. עברה שנה מאז שנהיית הלקוח שלנו, מאז שמה שנקרא, שינית, שהתחלת. מאז ששינית לי את החיים. יש לי כמה שאלות אליך, ואני אשמח לשאול אותך, תגיד, היית עושה את זה שוב, את הקנייה הזאת? הוא אומר לך כן. ואז השאלה הבאה שלי היא שאלה מאוד מאוד סקסית. מתי אנחנו יכולים לעשות את זה שוב? בוא נעשה את זה שוב. לגמרי. כאילו אני מחדש אותו, אז אני חוגג לו כאילו יום הולדת, אני יכול לתת מתנה. כבר שנתיים מאז שקנית את הרכב, בסדר? או כל דבר כזה או אחר, אבל כן, זה אחלה של דבר. לגמרי. חשבת על זה לבד? לא. זה השראה שלי. היי! יום הולדת לעסק.
נכון. חגגנו לא מזמן, 40 שנה לסיטי אופטיק. יפה מאוד. נתנו 40% הנחה. 10 שנים לסקסס. בסדר? חוגגים יום הולדת לעסק. וואי, כבר שכחתי שאנחנו חוגגים 10 שנים. עשור. חגים. חגים צריך לחגוג. כל חג. נכון, אפשר לחגוג. בישראל יש כל שנייה, מה שנקרא סיבה. יש גם אירועים מיוחדים, כמו... פתיחת הקיץ. נכון מאוד. סגירת החורף. בדיוק. כל מיני חגים ומאורעות. פתיחת מושב הכנסת. יום המישמיש הבינלאומי. לא, אבל אתה יכול לעשות פסטיבל המסכות בוונציה אם אתה חנות שמוכרת משהו מאיטליה. נכון, אם אתה פסטריה. מה עם אולימפיאדה? מה עם מונדיאל? לגמרי. נכון? כל הדברים האלה. אתה יודע שבאולימפיאדה, לא אולימפיאדה, אבל יותר מונדיאל, כל הברים וזה עושים ימבה של כסף. ומה עם פאסט פוד, כל הפיצריות? וואו. פיצריה שמוכרת חבילות עם פיצוחים. המשחקים בימי חמישי של מכבי תל אביב חוגגים. לגמרי. מה עם עונות? תחילת עונה, סוף עונה. אמצע עונה, הסוף עונה של הסוף עונה. לגמרי. מה אם לחגוג יום הולדת לבעלים של העסק? אלעד אדר חוגג יום הולדת כל החנות ב... נכון. בסדר, יש כל כך הרבה דברים שאפשר לחשוב ומה לעשות. הרעיון הוא פשוט לעשות. הרעיון זה לא להיות טוקי ולהעתיק מאחרים, אלא באמת לחשוב מה ייתן ערך לקהל שלכם, מה באמת יגרום לו להגיע יותר, ומה באמת ייתן לו ערך, ערך אמיתי, כדי שהוא ירצה להיות חלק מהמותג, ירצה להיות חלק מהמערכת. בוא נדבר על זה שהוא באמת רוצה. הוא קודם כל צריך להצטרף, ולגבי הצטרפות יש המון המון נושאים שונים, ואני רוצה לדבר איתך בעצם על האפשרויות הצטרפות, כי יש דיון גדול סביב הנושא הזה. יכול להיות הצטרפות בתשלום, שלם 50 שקלים, בוא תהיה חבר מאוד. אגב, אני נגד זה, לא יודע למה. כן? אני באופן אישי נגד זה, יש כאלה שאומרים שעצם זה שהלקוח משלם, אז זה כאילו סוג של התחייבות, הוא מעריך יותר את המועדון. בסופו של דבר, אני לא חושב שזה בגלל זה. למה אתה צריך את המועדון? אני צריך את הפרטים של הבן אדם. אני צריך את הפרטים של הבן אדם שאני אוכל להיות איתו בקשר, כדי שאני אוכל להחזיר אותו כמה שיותר אליי פנימה לתוך העסק. וכדי שהרווחיות שלי תהיה משיכה גבוהה. נכון, אבל לא בגלל זה הייתי אומר את זה. אבל אני אומר את זה בגלל זה, אני רוצה את הפרטים שלו. תקשיב, כן. יש עם תשלום, אבל אני יכול להגיד לך שכשאני עושה את זה עם תשלום יש לזה סיבה. כן. כי אם אני עכשיו רוצה שנה הבאה, נגיד שזה לקוח נוטש ואני רוצה להחזיר אותו, והוא יודע שכל שנה זה עולה כסף, ואני אומר לו, אם תבוא לקנות בחודש הקרוב, אני אחדש לך גם את המועדון לשנה נוספת מתנה. בחינם. בחינם. זאת אומרת, זה נותן לי איזשהו טריגר מסוים. מעבר לזה, אני מיד יכול להחזיר אותו לקנייה נוספת. זאת אומרת, הוא שילם משהו, שלם 50 שקלים, תקבל 50 שקלים לקנייה הבאה. בחודש הבא, לא לקנייה הבאה. למה, דרך אגב, לחודש הבא ולא לקנייה הבאה? כי בקנייה הבאה יכולה להיות עוד דקה. בדיוק. אבל, אני עבדתי ברשת ספורט גדולה, מה שאמרנו זה שאתה לא יכול באותו יום לעשות את זה. כן, אבל תקשיב, בוא נתן לך דוגמה, אחד מהמועדון לקוחות שראיתי ותיקנתי ברגע האחרון, רשת מזון מהיר שעמדה לתת פשוט מי שעושה מועדון אצלהם, 7% הנחה על כל התפריט. עכשיו, א', אין פה שום בידול, כל המתחרים שלהם עושים אותו דבר. מתחיל בגימל? לא, נזכיר שמות. מה זה משנה? לא משנה. עכשיו, בקיצור, עשינו את הדבר הזה, ואז אמרתי, שנייה, אתם בעצם רשת מזון מהיר. המטרה שלך שהבן אדם מזמין לך כל החודש, נכון? כמו לך, אלפי שם. בוא נגיע למצב... אבל לא תייקתי את עצמי, אז אנשים לא יודעים את זה. בוא נגיע למצב שבו בן אדם, ככל שהוא מזמין לך יותר במהלך החודש, הוא צובר יותר הטבות להזמנה הבאה בחודש הבא. וזה רק בחודש הבא, ואם לא, אז בפעם הבאה שהוא יזמין. אבל בעצם כל פעם הוא צובר יותר ויותר הטבות, משמע אני מעודד אותו לצרוך הרבה יותר. נכון. עכשיו זה הרבה יותר חכם ממועדון טיפש, שסך הכל אומר, בוא תקבל 7% הנחה, כשכל המתחרים שלך נותנים 7% הנחה, איפה הבידול? באותו רגע מה שעשית, רק שחקת את הרווחיות, לא עשית שום דבר מעבר לזה. ופה בעצם הבעיה. הצטרפות, אז יכול להיות תשלום ושאני מקבל הטבה מיידית. תצטרף עכשיו ותקבל 10% הנחה למקום. או תקבל מתנה, תשלום ומתנה. בוא תצטרף, תבחר את אחת המתנות, אתה יכול לקבל אחד מהדברים מתנה. יש לך מתנות הצטרפות כזה, יש נגיד שלוש מתנות, יש לך את זה ואת זה ואת זה, תבחר. נכון? מגניב. אני יכול לעשות תשלום והטבה בחודש הבא. כן, אמרנו. תשלם, לא, אבל לצורך העניין אני בא ונתן לך. הטבה בחודש הבא, מחכה לך. אני יכול לעשות חידוש שהוא בתשלום או לא בתשלום, או מתחדש אוטומטית או מנוי לכל החיים. יש פה קטגוריות שונות. נכון. חידוש כל שנה יכול להיות, אם אתה תצבור סכום כזה וכזה, אתה מתחדש אוטומטית. חידוש ממתנה. למה זה טוב לי? כי אני יכול להזכיר לבן אדם
אתה יודע שאם תעשה עוד קנייה אחת, המועדון לקוחות יתחדש לך אוטומטית. חסר לך סתם דוגמה 700 שקלים כדי... אבל אם פה המועדון הוא מתנה, הוא לא לכסף, אין לי את כל המרווח הבשרני הזה לעשות את זה over and over. הרבה מאוד פעמים גם לוקחים כסף כדי שזה יהיה מה שנקרא תקציב המתנות או תקציב הזה. תקציב הבונוס לעובדים, שזה מאוד מאוד חשוב. נכון. על מנת שזה יצליח, חייב להיות... לתת שקל, על כל מועדון שעושים. אפילו יותר. בונוס לעובדים, בטח. כמה היית נותן? זה משתנה מרשת לרשת בהתאם לכמות התנועה ברשת עצמה. יש רשתות שנגיד כך רמי לוי, כן. שיש לך מלא פעולות קופה, שקל זה אחלה כסף, נכון. בסדר? אבל כך רשת כמו רשת נעלי לפייט, שאין בה אותה כמות כמו רמי לוי, זה רשת נעליים יוקרתית, אז אני אתן 5 שקלים. עכשיו אם אני גובה 50, יש לי גם כסף לפרסם את המועדון, גם להדפיס את הכרטיסים, גם לתת בונוס לעובד, גם לתת מתנה קטנה ללקוח ולא עלה לי כלום. דרך אגב, אנשים ששואלים כמה עולה להוציא כרטיסי מועדון. שקל. שקל עולה כרטיס מגנטי. סדר גודל, כן? 90, שקל ו10. היום יש לך את כל הכרטיסים הנשברים האלה, שאתה יכול במחזיק מפתחות. אני דרך אגב היום, אתה שואל אותי, לא צריך כרטיס מגנטי, עדיף כבר את אלה שמצטרפים במחזיק מפתחות. נכון, גם רוב הפרטים שלנו בתוך הקופה. נכון, והמטרה היא לתת לאנשים להצטרף בצורה קלה כמה שיותר. זה הרעיון. Make it easy. אנשים שנתנו להם המון למועדון לקוחות, למי זה מתאים? פינקנו, לכולם. כולם. אין עסק שלא צריך מועדון לקוחות, צריך לחשוב מה יהיה באותו מועדון צריך לקוחות. צריך לחשוב איזה ערך, צריך לחשוב כמה פעמים הוא באמת קונה אצלך. צריך לחשוב הרבה מאוד דברים, צריך לחשוב איך אנחנו בונים קהילה. יש הרבה מה שנקרא נקודות למחשבה. אז אני יכול להגיד לך שאחד הדברים זה באמת לשמור על קשר, אני קורא לזה. כן, כן, כן. ולשמור על קשר זה לא רק מבצעים. לא רק מבצעים, זה ניוזלטר, זה טיפים, זה לכבוד הקיץ, זה לכבוד החורף. זה ערב לקוחות. נכון. לא רק להסתכל על הלקוח כמו שטר של כסף ולחשוב מתי אתה מרוויח ממנו. מה אני מזמן? בסדר? גם לראות מה אנחנו עושים. אלעד, איזה הרוצאה יש לנו היום? היום יש לנו שיטות להגדלות רשימות התפוצה. וואו, אתה מלמד איך להדפיס כסף. איתן השטנקר. השטמקר. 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 איזה מתוק אתה. מלך הפוקימונים, אתם יכולים לחפש אותו. וואו, איזה מגניב הקטע הזה של השפע של לקנות... הפוקימון גו, שאתה יכול לקנות לוקיישן. אנחנו הולכים לקנות המסגר 18? לא. זה מה שחסר לי פה... הרבה פוקימונים. הרבה פוקימונים, שיבואו לתפוס לי פה במשרד. כן. חברים, היום בשעה 4, 03-561-5200. 03-561-5200. מי שרוצה ללמוד איך להגדיל את רשימת התפוצה, איך סקסס הגיע ל-70,000 מנויים. זהו? לא בדקתי הרבה זמן. אתה מתבייש? אתה לא מתבייש? 03-561-5200, הרצאה מ-4-7. ואם אתם רוצים לראות את כל השידורים שלנו, א', תעקבו בלייב, ובית, תורידו את האפליקציה. איך קוראים לזה? סאבסקרייב. עקוב אחרי התראות. עקוב אחרי התראות, או סאבסקרייב, או מה שמופיע לכם, זה איפשהו פה. ייעוץ עסקי. אפשר להוריד את האפליקציה שלנו, שתי יהודים. נכון? ייעוץ עסקי, עם שני יהודים. להוריד, אנחנו ראשונים, תוכלו לעקוב אחרי כל השידורים. ומי שרוצה ולא צפה בשידור, מוזמן להצטרף ללייב באנגלית ב9. באנגלית ב9. ביי חברים. ביי חברים, אוהבים אתכם.